בשיחה הקודמת אנחנו המשכנו לדבר בנושא עוצמת התורה הקדושה ומעלתה, וראינו שאין עושר, עושר אמיתי, אין עושר בלי עסק התורה הקדושה. עץ חיים בלי המחזיקים בה ותומכי המאושר. רק נגענו בדבר, ולמעשה דברים אמרתי אנחנו עוד לא ניכנס מספיק בפנים. אבל הדרשה הבאה, אחרי חול המועד פסח, אז הוא באמת לאמת לאמיתה, שאין דבר בעולם שמביא לאדם עושר אמיתי כמו לימוד תורה. לא כסף ולא דבר לאחים ולא בתים בתים ולא אדמות ושום דבר. את חיים אל המחזיקים בה בתומכי המאושר. אמרנו שברחובות יש הנאות, אבל עושר באלף אין. כמו שאמרנו, אדם אוכל גלידה, אדם לא יכול לומר שהוא מאושר מהגלידה, הוא נהנה מהגלידה, אבל עושר בגלידה אין. כך כל הבילויים והתענוגות שיש ברחובות, כל מיני מועדונים של רוחות שבצל המוות, יש שם הנאות, כל אחד זה גלידה בסגנון אחר. כמו שבגלידה אין עושר, כך בכל הבילויים והנאות שיש ברחוב אין את המושג של עושר באלף. יש הנאות חולפות, הנאות רגעיות, אין, הלך חלף בעינינו. את חיים אליו החזיקים בה ותומכי המאושר. דוד המלך שהיה מלא כסף, מלא זהב, מה היה חסר לו? מלך, הוא לא הלך להשתעשע בכסף והזהב שלו. טוב לי תורת פיך באלפי זהב וכסף. דוד המלך, גל עיניי והפית נפלאות מתורתך. חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. כל לילה בחצות דוד המלך היה קם ועוסק בתורה בשעת הבוקר. שמחתי שש אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב. דוד המלך אומר, שש אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב. ריבונו של הרב, אדם הולך ברחוב ומוצא מיליון דולר. איך הוא שמח, הוא קופץ, הוא רוקד. הוא אומר, אני שאני הולך ללמוד תורה. שש אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב, איזה שמחה מציבה אותי. לולא תורתך שהשורי אז דברתי בעוני. לולא תורתך שהשורי אז דברתי בעוני. זה דוד המלך. בלי תורה אני אני. אני, אנחנו נראה את זה בבית אנשים, בדרשה שאחרי פסח. איזה אני? הוא אני? מלא כסף, מלא זהב? שש אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב, שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך. מה הוא שמח? בוא נלך בית מדרש, בוא שיעור תורה, בוא ללמוד תורה. שמחתי באומרים לי בית השם נלך. הרי פה ציבור בלי עין הרע. מעל אלף איש כל שבוע. ארבע, חמש קומות. בחקים כל שבוע מתי הגיע יום רביעי לשמוע תורה. יודעים את ההרגשה אחרי הדרשה, אחרי השיעור. כך דוד המלך היה מחכה בכיליון עיניים. מתי יגיעו הרגעים שאני כבר אבטא בבית השם ואני אמור על הגמרא, אני אשב לבטח סוגיה. זה דוד המלך. שמחתי ואומרים לי בית אדוני נלך. אחת שאלתי מעת אדוני אותה אבקש, אחת שאלתי בעבר אותה אבקש בעתיד. הבקשה היחידה של דוד המלך כל ימי חייו, בקשה בעבר, בקשה לעתיד, אחת שאלתי מעת אדוני אותה אבקש, שיבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בחלו. שאני אזכה לשבת כל החיים שלי בבית מדרש, זאת אומרת בן תורה, בן ישיבה, שיושב כל החיים בבית תוכנית בבית מדרש, לשבת ולעמול בתורה הקדושה, לחזות בנועם השם, להרגיש את נועם השינה, להרגיש בדיקות האורות העליונים. זה דוד המלך. דוד המלך הוא לא סתם טוב לי תורת פירה מהגזר והחסף. הוא מדבר עם בורא עולם בתהילים. איך הוא מכיר את התהילים? אשר האיש אשר לא הלך בעשרת השעים ובדל עבודך התאים לעמד. הוא משב לצים וישב כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אותו אחד שקוראים לו גנוק ומתי לי מסכן לומד כל היום תורה. דוד המלך אומר לו אשריך. ומה זה תהילים? אין יהודים בישראל, אין יהודים בעולם לא מחזיק ספר תהילים בידו. אין יהודים בעולם שאין ספר תהילים בביתו. כולם יודעים מה זה תהילים, אבל לא עניין בתור סגולה. תראה מה כתוב בתוך התהילים, מה אומר דוד המלך בתהילים. אותו אחד אתה קורא פרימיטיבי, גנוב, חשוך. דוד המלך אומר, עכשיו, אין גדול כמוהו, אין חשוב ממנו. והיה קרד שתור על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו ועליו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף.
אחת שאלתי מעת אדוני אותה בקש, שיבתי בבית אדוני כל ימי חיי לך זאת בנו אבנו, אדוני לגבר אלו. וכן אומר בתהילים, במזמור כ"ג, כשאנחנו אומרים כל שבת בקידוש, מזמור לדוד, אדוני רבי לא יחסר, בירותי שירביצני על מי מנוחות ינעלני, מה אומר שם בפסוק האחרון? אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. ריבונו של עולם, אני רוצה טוב החסד. למה אני רוצה טוב החסד? לא, לא כמו בחוץ, צעיר בחוף שאומר, אני רוצה להיות מיליארדר, כסף זהב, רגל על רגל סיגריה ולחמק במה בא לי. דוד המלך אומר, אני רוצה ריבונו של עולם, אך טוב החסד ירדפו לי כל ימי חיי. למה? למה? ושבתי בבית אדוני לאורך ימים, שאני אוכל לשבת בבית מדרש, כל החיים שלי לעמוד בתורה בשום הדת לפעות. הנה שתי פסוקים, אחת שאלתי אותה בבקר, שיבתי בבית השם כל ימי חיי. בפסוק שני, אך טוב החסד ירדפו לי כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. אחד משלים לשני, אחד מאמת לשני, שכל ישותו, כל מהותו של דוד המלך, שאני אזכה לשבת כל ימי חיי בבית המדרש לעמול בתורה. תשאלו בני תורה, תשאלו שלום ברכים, תשאלו בחורי ישיבות, איזה עושר מציב אותם שם בעינים בתורה. אברכים עם 10 ילדים, לא נדיב בקולם, 1,500 שקל בחודש. איזה מסורת נפש זו? איזה הקרבה זו? ואיך נשאל אותם את העושר שלהם, את השמחת חיים שלהם, אם אין גמרא, אם אין תורה, אין חיים. המיליארדר הגדול בעולם, אין לו את העושר של אברך פשוט שיושב לו בתורה כל היום. אנשים מחפשים עושר באונולולו, ביפן, בהודו. הולכים פה, הולכים שם, הולכים בהם, הולכים בהם, כמו יויו. לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. העושר לא נמצא בשמיים, לא מעבר לים. קרוב אלינו מאוד מאוד. כמו המעשה שלנו שבוע שעבר עם רבי יצחק אייזיק. שבשמיים הרי לא עושר עושר בשווייץ, בתוך הבית שחתך את התנור. העושר שלא נמצא בספרייה, בגמרא, בחומש, במשנה, בקבלה, בזוהר. שם נמצא העושר שלנו. קרן אור פני משה, חוכמת אדם תאיר פניו. צדיקים שכינה פוקעת מהפנים שלהם. פני מאירות. משה רבנו פניו מאירים, נמצא להסתכל על הפנים שלו. והיראו מגשת אליו. רבי שמעון בר יוחאי, פניו זורחים, מאירים באור יקרות שהתלמידים יכולים לזכר עליו. התלמידים יוצאים החוצה, יהיה אפשר לזכר בפנים שלהם מרוב האור. רבי משה קורדובירו, כותב ספרים נפלאים, מקובל אדיר, ספר הגירושין, על שם שהיה מתגרש מן הבית לשדות לשבת ללמוד תורה. בספר אור נערב, למה אומר קורא לזה אור נערב? על שם האור הנפלא והמתוק, אומר שם מקדמה, שהנשפך עלינו בשדות בלימוד סודת התורה, אור נפלא מהמתוק שאי אפשר לתאר אותו, אי אפשר להסביר אותו. שאדם יזכה פעם את המושג הזה, אכלתי שוק, כמו שאדם אוכל אפר ויכול להיות מלך במסיבו, ארמון. מה אתה מדבר אוכל? אתה אוכל שוק בקלווה, אתה אוכל אפר. כולך אל תראה בשר, איזה שוק אכלתי. לך, תעמול בתורה בעניינים מוכנים. תזכה פעם להרגיש בתיקות של אור התורה. שאלה לך בכלל מה זה מוסד בכלל. מה זה אור של שבת קודש? אדם מתמן תורה אל השמיים, מחכה כל השבוע מתי יגיע שבת. מה זה האור של לימוד תורה בשבת? אור אחר לגמרי. אפשר לצער, אפשר להבין. תגיד לדע בחוץ, ברחוב חילוני, עניין של אורות, איזה אורות? יודע, אורות, מה אורות? אורות עליונים, איזה אורות תחתונים עליונים, מה אתה מדבר איתו בזה? ופה רואה ברוך השם, אני לא פעם ראשונה מדבר פה, אלפים חזרו פה בישיבות, אלפים נמצאים בישיבות, והם מברכים אותי יומם ולילה, ומה המילים שלהם? כבוד הרב, כמה ששמענו אותך, מה זה תורה? זה לא כמו שתואמים בפועל, זה כמו לא כמו שחיים את התורה בפועל. להבין מה זה מתיקות של תורה, צריך לשבת וללמוד. אם אדם לטעם בחיים שלו יין, ואני אז בואו אסביר לו, תשמע, יין זה בערך, תיקח קצת לימון, קצת תעביר תדמית של תפוח, בערך, פחות או יותר, תעביר, תשתה זה בערך יין. עד שלא יקח יין וישתה, ואחר פה הגפן וישתה, ולהבין מה זה יין.
כמה שאני אסביר הכל זה באופן תיאורטי, אבל לא יעזור כלום. עד שאתה לא תשב ותעמול, לא תבין מה זה מתיקות של תורה הקדושה. לא תבין מה זה עושר של האדם שעמל בתורה. מה זה עושר של רבי שמעון בר יוחאי, של האריז"ל על הקדוש, של הרמ"ק הקדוש, של בבא סאלי, של כל הצדיקים, של כל בני התורה. אם לא היה עושר בני תורה, לא היו מסוגלים לשבת תוך ארבע קירות מהבוקר עד הלילה ללמוד תורה. אם לא היה עושר, מי יכול לשבת? כולם מבורכים. אומר הזוהר הקדוש, התורה הקדושה כולה אורות וצחצחות עליונים. התורה הקדושה כולה אורות וצחצחות עליונים. אומר הזוהר הקדוש, אומר שהתורה הקדושה זה כור היתוך לנשמה של האדם שמוציאה ממנו את כל הסיגים מהפסולת. בבחינת יופי אפיתא מבני אדם מוצא חן בצוותותיך. מלאים זיו ומפיקים נוגה לנהל זיוון בכל העולם. בין תורה, הלבוש אחר, ההנהגות אחרות, הדיבור אחר, הליכה שלו אחרת. הולך ברחוב, לא מרגישים שוב ברחוב. עובר אחד בחוץ חילוני, משהו, אתה יודע, כולם מרגישים שהוא עובר בחוץ. אני לא אומר, כשאני אומר חילוני, לא עושה בעל עשות החללות, לא כולם. דבר אלה, אומרת הגמרא, איסטר בלגינה קישטיסטריה. אגורה בקופה עושה הרבה רעש. כשאדם ריק, הולך בחור ועושה רעש גדול. אבל קופם בליה לא עושה רעש בכלל, בין תורה ומלא תורה. ובחוץ אף אחד לא מרגיש אותו, זה ספר תורה מהלך. לא מרגישים, הוא עובר. זה בין תורה, זה תלמיד חכם. צריכים לדעת, אין מצווה בעולם שמקרבת ומקשרת את האדם להשם יתברך כמו לימוד התורה הקדושה. אין דבר בעולם שמבריק ומצחצח את הנשמה של האדם כעסק התורה הקדושה. אין דבר בעולם שבונה ומייצב את האדם כעסק התורה הקדושה. כי ברור, שום מצווה בעולם, שום כוח בעולם, אין את העוצמה והכוח להבריק, ללטש, ללטחצח את הנשמה של האדם כמו לימוד תורה. משה רבנו בשמיים לא עזר לתומים, לא עזר לאלמנות, עלה שמיים 40 יום, 40 לילה, לא עשה שום צדקות, שום חסדים, רק למד תורה. 40 יום ו-40 לילה, כל סודות התורה. משה רבנו יורד למטה, אף פנם בירות, וקרן אור פני משה ויראו מקשת עיניו. אין כוח בעולם. זה אטום, זה לימוד תורה. כל המצוות, כמו שאמרנו, כנר מצווה ותורה רוב. כל מצווה היא בגדר נר. ביחס ללימוד תורה שהוא כמו אור השמש, כל מצוות בעולם. כתוב תלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות. אין דבר שבונה ומייצב את האדם כלימוד תורה, כעסק התורה הקדושה, רציני, ביקורתי, אדם בעל מחשבה, אדם שיודע מה הוא רוצה בעצמו, מה הוא מחפש מעצמו. בן תורה! הייתם פעם אחד יוצא מאוניברסיטה, אומרים, זה בן פסיכולוגיה? זה בין אלגברה, זה בין מתמטיקה. לא. זה למד אלגברה, זה למד מה זה, למד גרה, הוא יודע, הוא נבחן, הוא הצליח. אדם לומד תורה, לא אומרים זה יודע תורה, זה בין תורה. למה? אדם שלומד תורה הוא נולד מחדש. זה יצירה חדשה, זה יציקה חדשה, זה בריאה אחרת. אפילו בעל תשובה. מה זה אפילו? במערוב. איזה חיים הוא חי? אחרי שנתיים שלוש שהוא עמל בעולמה של תורה, אתה רואה, זה שימון אחר, זה לבי אחר, זה פנים אחרות, זה עדינות אחרת, זה לבוש אחר, זה יחס אחר. תורה בונה את האדם, בין תורה, אתה נולד מחדש. אוניברסיטה בונה בן אדם, אוניברסיטה שחיטה, שם נשחטים שם. שם יש את הזימה, שם יש את הניוף, שם יש את הסמים, שם בתוך האוניברסיטאות. אנחנו שומעים? אנחנו כבר קרובים ל-51 שנה של המדינה. חודש, עוד חודש. בואו נראה, היינו בגליות,
Inquisitie, maar zij slaap. Breng die voort, die was in. Breng me dina, breng ze maar binnen zich. Amen hier dag, bij het hebben Aber היה בעם ישראל תאוויר השמיים, היה קדושה בתארה. איזה חינוך, איזה בנים, איזה בנות, איזה יחס להורים. היית מחפש יהודים בבתי סוהר, אולי אם היית תופס על האצבעות לך לספור אותם. תורה ויראה השמיים בגלויות, כל העולם מקנא בנו. מי זאת עולם מן המדבר? איזה קדושה, איזה תארה. גויים היו באים לרבנים להתייעץ איתם. באים לצדיקים להתייעץ איתם. אנחנו היום לא 2,000 שנה, לא 1,000 שנים, לא 500, לא 100, לא... אנחנו סך הכל 51 שנה. מדינה, ממשלה, צבא! אוניברסיטה הוא תגיד, מה שהם למה שהם חיפשו. אבל בלי תורה. בלי עד שמיים! זו הייתה המטרה שלהם, לעקור תורה בישראל. בתי ספר חילוניים, קרוב למיליון ברבע ילדים, בתי ספר חילוניים, לא שמע ישראל, לא שבת, לא תפילין, לא תפילין, לא לאן. 51 שנה מדינה, ממשלה וצבא. איזה התנדרות נורא ואיומה, איזה מתירנות, איזה הפתרות, סמים, זימנים, אלפים, אלפים בתי כלא. ילדים שלנו. עשרות אלפים בתי כלא, אלפים עומדים להיכנס, 10,000 בהודו, אלפים ברחבי העולם. למה זה? הרי הם אמרו לנו אלה בשלטון, בקום המדינה אנחנו ציונים, לא צריכים תורה. אך בתקווה להיות עם חופשי בארצנו, חופשי מתורה, חופשי ממצוות, חופשי מבורא עולם. נעזוב את אבותינו, נקמה גויים עם השכלה. ותראו איזה מדינה תהיה לנו, ואיזה חורבן בנו לנו. איפה הבנות שלנו היום? איפה הבנים שלנו היום? בא אליי אחד היום, אני הזדעזעתי. אין מה להזדעזע אבל. אני לא יכול לספר זאת, אבל אתה שמעתי ממש שברדיו כולם דיברו על זה. שתיים נסעו ברכב בכביש. שמעתם? שמעו מישהו? שמעו. ובאמצע הנסיעה מה היה ברכב? ואחר, נו. זה תוצאות כשאין תורה ביראת שמיים. זה תוצאות של הולכים להקים מדינה בלי תורה. זה הבנים והבנות שלנו. נו, הלכתם להקים מדינה, ניתקתם אותנו מהזרם האדיר, מהנחשול האדיר של אבא רותחת של תורה ויראת שמיים ממעמד הר סיני, ניתקתם אותנו מזה, חתכתם אותנו מזה, מה עשיתם הבנים והבנות שלנו? לאן הבאתם אותם? המדינה שלנו מגיעה להם שכל, אני אומר זאת. היו צריכים כל המדינה ללכת לפני הכנסת ולעשות הפגנה נוראה. איפה הבנים והבנות שלנו היום? מה קורה להם? ילדים עם עולרים מתוקנים בידיים מסובבים. ומה כל כך טוב עבדו עלינו? שימו לב. עליי אפשר לעבוד. אני הייתי בעולם החילוני, עולם החרדי. ראיתי שני צדדים של המתרס. ראיתי איפה חושך ובאור. כל כך טוב עבדו עלינו ועדיין עובדים עלינו. שאנחנו בעצמנו הולכים נלחמים בתורה. נגד החרדים, נגד בעלי תשובה, הפרימיטיבים האלה, השחורים האלה, זורקי אבנים האלה. תסתכל מה עשו ממך, מה אתה מדבר? לא שבת, לא קדושה, לא טהרה, לא בורא עולם. אז אותך גוי יהודי הולך. לקחו אותך יהודי, שיתו בעליך את הצלם היהודי. אם שיתו בעליך את הצלם הרוחני, אז אותך גוי הולך. לא אמר אחד, בקום המדינה לא רשום אותם, קראתי את הכתבה. הולכים להקים פה מדינה של גויים דוברי עברית. הולכים להקים פה מדינה של יציאת מצרים בלי קבלת התורה. שתי מילים שהוא אמר, אחד מהחילונים והפרופסורים שלהם. הולכים להקים פה מדינה של גויים דוברי עברית. מדינה של יציאת מצרים בלי קבלת התורה. ואלה התוצאות. זה התוצאות היום. מישהו זועק? מישהו צועק? לא אני צריך לצעוק. לא הרבנים צריכים לצעוק, החילונים צריכים לצעוק, האבות והאמות צריכים לצעוק.
masite baba ni baba wacherano vagawa minakol kama afdoli lukazat kama ima tao ima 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 ekara אבל הבן שלך עוזר בתשובה, הלוואי ימות ולא יחזור. הלוואי ידע קומן ולא יחזור. או אמא מסכנה, אמא מסכנה. מה טוב, את יודעת מה זה תורה? היית פגעת פעם בדרשה? היית פעם בישיבה? היית פעם באור דוד? על מה את מדברת? נקומן ולא חוזר בתשובה. לך איתי את הבנים שלנו והבנות שחוזרים בהודו. כך? צלמים, צלמים, לא גוף, לא דמות הגוף. אתה לא רואה ילד, לא רואה בן אדם. על מה את רוצה? רבותיי, צריכים להתעורר. אנחנו תהיה ברור שכבר, זה גם בכלל סוף העונה עכשיו. זה כבר הסוף, לא נשאר הרבה. לא נשאר הרבה, זה רגעים אחרונים. לא יגידו לה, אמר, זה רגעים אחרונים. משנה להגלה, משנה להעולה. לא יעזור כלום. אנחנו שומעים מה יש להם למכור לנו. אני של כל המנהיגים החילונים. מה יש להם כאן לא לחרדים? מה יש להם לכל החילונים? מה טוב בעולם החילוני? שגידי לי מה טוב שם. חינוך לא חינוך. בנות לא בנות, בנים לא בנים. שלום בית לא שלום בית. כל זוג שישי מתגרש. מה טוב שם? מחשבים, מטוסים, צוללות. זה אני מחפש. את המחשבים או את הבנים? את הבנות שלנו. אין דבר בעולם שבונה את האדם כמו עסק התורה הקדושה. כמו שאמרתי, 51 שנים מאז קום המדינה. לא היה רצח בעולם הישיבות. לא היה רצח, לא יצא רוצח בעולם הישיבות. 50 שנה. הייתי כ-30 שנה בעולם הישיבות. כמו שאמרתי, לא פעם ולא פעמיים. לא ראיתי בחורי ישיבה הולכים מגרוף. ועומדים מסביבה וצועקים, תן לו, תן לו, לא ראיתי דבר כזה. לא זכיתי לראות ולא הזכיר לראות. אבל כבר לפני 30 שנה ראיתי את זה בספר ירום ברמת גן. ראיתי בספר גם באפולה ראיתי זאת. בספר חילוני באפולה, גם שם ראיתי זאת. עוד הייתי ילד. בעולם הישיבות אני לא זוכר לראות זאת. ואנחנו הפרימיטיבים. אנחנו. שילכו לראות מה זה עולם של תורה, הלכו לבני ברק. כולה חסדים. אחד מחפש לעזור לשני. לכו לירושלים, לעיר אחרות. איך כל אחד מחפש לעזור חסדים השני. בחוץ אחד רוצה לאכול את השני, אחד רוצה למלוא את השני. לעלות עליו, אני מעלם, הוא למטה. תורה קדושה. מה יש בישיבות? אין שם שום פטנטים. אין שום פסיכולוגים, שום פסיכיאטרים. אין שם שום דבר, יש שם נשק סודי אחד. יש נשק סודי אחד בעולם הישיבות ותלמודי התורה, שזה עסק התורה הקדושה. זה שבנת אבותינו בגלויות, זה שבנתנו בגלות היום. גם אנחנו עושים בגלות. היינו בגלויות בנגועים, היום אנחנו בגלות בין יהודים. גויים שנאו אותם בגלל התורה, פה שונאים אותם בגלל התורה. אומר אור החיים הקדוש, אילו היו בני האדם, תשמעו את הלשון של אור החיים הקדוש, היה חי לפני כ-250 שנה, איש אלוקים קדוש ונורא, בעל רוח הקדוש גדול, קודש גדול, שהבעל שם טוב אמר עליו. תשמעו מה אמר הבעל שם טוב על אור החיים הקדוש. כל לילה שאני עושה עליית נשמה, אני משיג את כל הצדיקים. עד שהם עולים אני כבר יורד. אבל יש אחד בעולם שמשיג אותי, עד שאני עולה כבר יורד, זה אור החיים הקדוש. תבין מזה, אומר אור החיים הקדוש שכל לילה, היה נשמתו עולה למעלה ולומד תורה מהשכינה הקדושה. כך אומרים על אור החיים הקדוש. איש אלוקים קדוש ונורא. יש לו פירוש על כל התורה. פירוש אור החיים. על השם זה נקרא אור החיים. שמו היה רבי חיים בן עטר, מקובל אדיר. אז הוא כותב בפירוש שלו על התורה.
Et qui voulait la chose? C'est vrai, la vie. Il ou a eu bien Adam Margishin. Veto Amita Machel Torah. A eu Mistad Im, ou Mitla Timaraya. ולא היה שווה בעיניהם מלעולם כסף וזהב בערך מילה אחת של התורה הקדושה. שומעים עוד הפעם, זה מילים תענו לשמוע אותם, תבואו לומר אותם, לבד אחד שחי את הדברים האלה. כל ביתו יאשר לך את הדברים, הוא חי את זה. אילו היו בני אדם מרגישים ותואמים טעמה של תורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא היה שווה בעיניהם אל העולם כסף וזהב בערך מילה אחת של התורה הקדושה. אם היו באים אליי ואומרים לדניאל כך, כל הבניין הזה מלא דולרים יהלומים זהב, תעזוב תורה. זה אפילו לא ניסיון אצלי, אין אפילו מצב של מלחמה, בכלל מצב של מלחמה בכלל. אני אצחק עליהם, אני ארחם עליהם. יותר מזה, אני אמרתי לא פעם, לא פעמיים. אם בורא עולם בכבודו בעצמו יבוא אליי, ואומר לי, דניאל, לך לחומו, תעשה כל פעילים שבועלם שאתה רוצה, כל תנוגות שאתה רוצה, כל מה שיש לנו ברור תעשה. נותן לך גן עדן יותר ממשה רבנו. אני אומר לו, ריבונו של עולם, אין לי גיהנום גדול יותר מה שלא לחיות חיי תורה. למה פתאום איזה גיהנום הגדול ביותר שיכול להיות? אם הקדוש ברוך הוא יגיד לי, דניאל, גם אם תלמד תורה יומם ולילה, אני שם אותך בגיהנום הגרוע ביותר. אני אומר, ריבונו של עולם, אין לי גיהנום גדול יותר מה שלא לחיות חיי תורה. אנחנו שומעים? אומר אור החיים הקדוש במקום אחר, בפירושים שלו על התורה. תראו מה אומר אור החיים הקדוש. היה עלינו לשלם להשם יתברך על שנתן לנו תורה כל כך נפלאה. אומר, ולא רק שאנחנו לא משלמים, אלא אנחנו מקבלים שכר על לימוד תורה, ולא סתם שכר, אלא שכר ששקול כנגד כל המצוות. כמה צריכים לרקוד ולשמוח, כמה צריכים להעלם לבורא עולם. הרי אני לא מוכר פה דברים שלא רואים אותם, לא חיים אותם. כל אחד פה מחר יש ספר שמלמד, הוא יראה יותר מה שאמרתי, הוא רואה את זה, הוא חי את זה בדיבור, אף פעם זה לא כמו את זה. לא דומה תחזה לתשמע, לא דומה דיבור ראייה לשמיעה, לא דומה דיבור לראייה. אדם עד שלא יושב בפועל ועמל בתורה לא יבין מה זה, ולא רק זה. לא כל בן תורה מרגיש אותו ענה רוחנית כמו בן תורה השני. לא כל אחד מרגיש מה שישן מרגיש. כמה שאדם קדוש יותר, כמה שאדם מזדקח יותר, העושר הרוחני שהוא מרגיש הרבה גדול יותר. נקמונו אשר 20 בת, מקבלת 20 בת, 50 בת, 50 בת. אי אפשר לקבל לנוע שחמשים ואתה תת מאהבה כתיפוצץ. כמה שאדם מכין עצמו מלמטה, מקדש עצמו מלמטה, כך שעוקחים עליו את האור מלמעלה. בבסלי שלומד למד תורה, כמו כל אדם אחר, בבסלי הדרגות הרוחניות שלו, אי אפשר לתאר, אפשר להשיג, אפשר להבין, אז הוא בא, הוא ירגיש בלימוד תורה. איש, הוא אומר, הוא ירגיש בשבת בלימוד תורה בבסלי. אילו היו בני אדם מרגישים ותואמים טעמה של תורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא היה שווה בעיניהם אל עולם כסף וזהב בערך מילה אחת של התורה הקדושה. עכשיו יבוא בן אדם, יאמר לי, שמעתי את הדרשה של הרב, הלכתי הביתה, לקחתי חומש, לקחתי תהילים, לקחתי גמרא, קראתי, למדתי, לא הרגשתי כלום. איפה אור? מה הרב מדבר? מה הוא מוכר לנו? אומר הפסוק, אומר הנביא, ואתה אסירו הבגדים הצועים עליכם ואלבש אתכם החלשות
ما بيوا بسوك أكادت بقوم بلام إسرائيل علي واتسل على بيجتهم لبوش روحاني لبوش تساهم تورتخ أبل ما עשינו הבגדים הצויים עליכם. תראו לעצמכם, קונים לאדם חליפה היקרה ביותר בעולם, היפה יותר בעולם. חליפה, שאי אפשר לתאר מה זה חליפה. הוא בא, אדם הזובד במוסך, בא הביתה. הוא כל הרמבס החליטה, איזה חליפה, איזה חליפה. לא הופך את החליפה על המגדי עבודה. מה כולם מדברים? מטומטם, טיפש. ככה לובשים חליפה. לך תקלח. תוריד בגדי עבודה. תלבש את החליפה, ותראה מה תרגיש. איזה הרגשה, איזה חליפה. לך זה עומד עליך. סור מרע ועשה טוב. אדם, אני גם כשהתחלתי ללמוד גמרא, באתי בבית ספר חילוני, לא הרגשתי כלום. מה הרגשתי? הצביב היה לי. נשבר לי השיניים. ואיך קוראים את זה בכלל? אבל, כמו שאני אומר לאדם, עשו הפעלה, חלונות הכל אטומים. ואני אומר, שמש זורחת בחוץ. איזה שמש זורחת? מה אתה מבלבל את המוח? חושך בבית. תוריד את הבריסטולים. שמש זורחת. תוריד, תראה איזה זורחת זה בית. אני אומר לאדם, כי נר מצווה בתור האור. אור רוחני נשפר על הנשמה. איזה אור רוחני. חומש, מי שלא אומר כלום. אדון, יש בריסטולים על הנשמה שלך, של עוונות חטאים שחטאת. כתוב בתורה מפורש, שעוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם. כל עבירה זה מחיצה בין הנשמה לבין העולם. אדם צריך לקדש את הנשמה, לתעצר אותה, להבריך אותה. לשום מהאהבה הזאת, תעשה תשובה. בלימוד תורה, שימו לב, הוא מחבש את הרשמה. אדם שומר שבת, רוצה להניח תפילים, או שיעורי תורה, כל שיעור תורה, כל לימוד תורה, לאט לאט מקלף, מקלף מוריד שכבה, שילכלוך ברשמה. לאט לאט עם הזמן, שנה, שנתיים, שלוש, כל שנה נוספת, אדם מרגיש את הערה אדירה יותר. כל שבת יהודה מרגיש אתו משבת שעברה. כמה שאדם מצחצח, מבריק, מוריד את השכבות מהנשמה שלו, השכבות של התינופת של העבירות שלו, ואז הוא מרגיש באור הנפלא של לימוד התורה, ואומר מושכני, אחריך נרוץ הריבונו של עולם, אני אחריך באש ובמים, תן לי רק תורה, לא רוצה דברים אחרים. תורה קדושה. היא בונה את האדם, מעצבת אותו, דיבור אחר, הנהגות אחרות. פרשה, לפני שבועיים, קראנו פרשת ויקהל. ויקהל משה את כל בעדת בישראל. ולאה עליה הדברים אשר ציווה השם, ששת ימים תעבוד, בלב השביעי תשבות. עשב את כל עם ישראל, מדבר איתם על השבת, חומרה של השבת, סוף הדברים שלו. מה כתוב? סוף הדרשה של משה רבנו, מה כתוב? ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה. שואלים השרים הקדושים, הרי אם בתורה מילה מיותרת, מה זה ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה? יודעים שהם היו של משה רבנו, איפה הם היו? הוא עשה עבודה, אם יצאו מלפניו, מה הפסוק, מה הפסוק הזה בא לומר? תראו זה מילים. כתוב בספרים הקדושים, כשעם ישראל יצאו מלפני משה רבנו, יצאו משיעור תורה של משה רבנו, כולם הרגישו, זה יצא עכשיו ממשיעור תורה. זה עכשיו ממשה רבנו. הוא נכנס אחר, הוא יצא אחר. הוא יצא יותר שקול, יותר רציני, יותר חושב. רואים, אדם, טעם דמה של תורה. אדם, תראו אדם הולך לקולנוע, עולה בסרט, לגרוף, רצח. תראו אותו עוצר בקולנוע, פתאום אותו בדרך. תראו אותו, תחשוב איך זה ברח מגיע, לא יודע מה. לא יודע, תראו אותו מגיע של דורגל, בום, בום, פתאום איתה באוויר. הוא מגיע. תראו, זה יצא, תראו, מאיפה יצא? חשוב פרדיסיה. מאיפה יצא?
אבל אדם בא לאור דוד, בא לאור החיים, וכל מושא תורה אחר. איך הוא נכנס לדרשה? איך הוא יוצא מהדרשה? לראות יותר שקול יותר, רציני יותר, חושב יותר. ועוד רשע, ועוד רשע, ועוד רשע. ואתה רואה האדם הזה פושט צורה ולא בייש צורה. זה לא אותו אדם שהיה, זה אדם אחר. אנחנו רואים היום. כמו שהזכרתי קודם, עולם הישיבות, עולם בעלי התשובה. איזה עדינות, על ידי החרץ. איפה הבנים והבנות שלנו זרוקים היום? הלב של תדם, הלב כואב. בחוץ הכל ארוס. אני לא מדבר על הנמר, על הידים. תראו אלה בכנסת, אלה בתקשורת. תראו את הציוד שלהם, את הרשעות שלהם. אריה דרי. אריה דרי. ירשו אותו במשפט. אתה מגנה את אריה דרי, תגנה אותו. בדציניות. זה אכזריות. אויב הכי גדול שלי. יהיה במשפט. ירשיעו אותו, ישפילו אותו. תקבור אותי באדמה. אני לא מסוגל להגיד למישהו, תגנה אותו. כבר קיבל את שלו, קיבל השפלה. מה זה תגנה אותו? זה לא רשעות. זה לא רצח בדם קר. אדם שבכל העולם ראו אותו, בטלוויזיות. מישהו אותו לעולם ומלואו. אף אחד לא היה מוכן להיות במקומו באותם רגעים. שעתיים זה כמו איזה גנסר. יש לו אישה, יש לו ילדים. מה? פרופסור למשפטים אמר ברדיו. מבחינה משפטית, אריה דרי חף מפשע. שאלו אותו למה? הוא אומר, מבחינה משפטית, אדם שמגיש יראו, המשפט מתחיל מראשיתו. הוא ניקח אף מפשע, אף שהעליון לא החליט, הוא רב מפשע. הורגים אותו, סוגלים אותו. חיים רמון, ידידו האישי של אריה דרי. הוא מעבודה, הוא מכיר את אריה דרי מקרוב כמו שאני מכיר אותו מקרוב. הוא גם יותר ממני, הוא יותר קרוב אליו. שמעתי איך הוא דיבר. רצו לאכול אותו. מילה, חתיכות, ציטוט לעשות אותו. מה קרה? מה אתם מתקיפים? אתם שומעים אמת? אתם מתפוצצים? לאכול בן אדם, לקבור אותו. לקחת את אשתו ברגעים כאלה קשים לפוליטיקה. לפוליטיקה, לא יודע מה, היפופולצר, לא יודע מה זה קורה. לקחת אותה עוד אחרי, ואין, תמידו אתם, באיזה מצב אישה כזאת נמצאת ברגעים כאלה. באיזה מצב? כמה היא שבורה? לעבור לפני קהל עבי ככל המדינה, לתקוף אותה, לתקור אותה. אנחנו רשעים, אנחנו גויים, אנחנו בהמות. מה קרה לנו? שמעתי, תגיד אתם את זה, אנחנו לא יודעים. איתו של אריה דרי, יש לה ארגון של, מה זה נקרא? עזרה לנזקקים. יהודה יעלה, ואשתו של נשיא המדינה הלכה לעזור לה. נכון? כולם התקיפו אותה, את אשתו של נשיא המדינה. זה נכון או לא? כתבתי באנשים. כן, גילו אותה. אני שואל אתכם שאלה. נאמר, אריה דרי גנב, לקח שוחד. יעקב היה אח של עשיו. תגידו, מי יותר, תגיד לתת תשובה, מי יותר גרוע, אריה דרי או עשיו? נו, נו, בושה לשאול, לא לענות, נכון? יעקב אבינו הוא יעקב אבינו. אמרו, איך יעקב נהיה אבינו? אח שלו עשיו! ישמעאל ויצחק, אחים, יצחק אבינו! מה פתאום את אח שלו עשי ישמעאל? אריה דרי גנב! אשתו עושה חסדים עוזרת למשפחות נזקקות במיליוני שקלים! איך את הולכת לעזור לה? תראו, מבט של רחוב, מבט של שונא תורה, מבט של מי שלא הולך בדרכה של תורה. רק בואו תראו בתורה מה זה חסד. בואו תראו מה זה הכרת הטוב בתורה. תראו איך תורה מסתכלת, ותראו החילונים האלה. תראו את המחילונים, חילונים, תראו, אני לא חסר, אני לא מאחלה בכל החילונים, חסר חלילה. אני תמיד, אני מדבר על אלה מהפוליטיקה, מהתקשורת. שימו לב רבותיי, איך הם מסתכלים. תעשי, תשימו לב, לא הייתה אומה בעולם
שעם ישראל סבלו ממנה כמו מצרים. איזה עינויים, עבודות פרך, כל הבן הילד היו עד השחרור. מה אומרת לנו התורה הקדושה? לא תתאר מצרי כי גר היית בארצו. שימו לב, דבר נורא ואיום. לא תתאר מצרי כי גר היית בארצו. למה? גר היית בארצו, אכלתם שם. נכון, עינו אתכם, אכלתם במצרים, ישנתם במצרים. יש לכם חובה של הכרת הטוב. תראו, מה זה תורה? אריה דרעי גנב! אסור לעזור לאשתו לחלק כסף למקורות נשתקות! זה מבט של שונא תורה, של מוח מעוות! למה את עוזרת ומגנים את אשתו של נשיא המדינה? למה את עוזרת לאשתו של אריה דרעי? מה עשו לגל עמיר, לאחותו? שהתחתנה עם תלמיד שלי מהישיבה? מה עשו לו המשפחה שלו? רצח, חמור מאוד, דורם היום, צעק מיוזן נוראות. הוא חטא אחותו שלך לסבול, ואז המנכ״ל של רבין, איך קראו לו? לא. איתן עבר, איתן עבר. אני מזמין כל המדינה לחתונה של יגאל עמיר. לעשות פרובוקציות. לעשות בלגן! מה עשתה אחותו? מה עשתה אחותו? לכל החיים איתנו יכול לקרוא חצרה ישר שלו לעשות את זה מה שטעות. אז הוא עוד קלון לכל החיים שלו בגלל שזה אח שלי? זה מבט עקום! מבט של גירום! זה מבט שבא מתוך שנאה, מתוך מוח מעוות, לא מוח של תורה! והלכתי לחתונה, בחתה לשבועיים, כזה החתונה השבור. כולם הוותיקים זוכרים זאת פה. אמרתי לחתן, תראה, ירצי לך חתונה הכי מפוארת בבני ברק. אל תפחד, ירשו את החתונה, אל תפחד. ואתם זוכרים את הנאבר, כביכול הודיע בעיתונים ברדיו, אני חוזר בי, אני כי נאמן למורשתו של רבין, די לאלימות, שקרן! למה אתה לא אומר את האמת, איתן הבר? אתה לא חזרת בכלל בגלל מה שאתה נאמן למורשתו של רבין. הלכתי לעורך דין איתן אשורי. יש לי את הפקס עד היום. תפנה אליו. כל נזק וצער כלך אדם והקלה. בכלל ישראל הוא ישלם על הכל. אז הוא שלח לו חזרה, תשובה. אני לא מתאר מי שרוצה, יבוא שרוצה לבוא. הוא אומר, זה לא מספק אותי, זה עוד זועד. עוד אחד, לא מספק אותי. אתה הזמנת אותם, אתה ניסה בדין. שלח לו, ואני רוצה את הנוסח של התנדות לך בעיתונים וברדיו. יש אדם את הנוסח אצלי בפאקס, שגר לעורך דין. הוא פונה כל המדינה, כל זה, אני זה וזה, מצטער, זה וזה, מבקש שכולם לא לבוא לחתונה, הם ישמחו בשלהם, אנחנו בשלנו. בא ברדיו, עושה את עצמו איזה צדיק. נאמן לראשו של רבין, יש שקרן צבוע. הלכנו לחתונה. מי לא בא? חסיד לברד. איזה קבלת פנים החתן בכביש, אלפים בכביש. שערו לה בכניסה, כאילו את גורבה. איזה שמחה, איזה חתונה. נו. תראו איך הולכים בחוץ. את אחות של יגאל עמיר, נשפוך לך את הדם. את אשתו של אריה דרעי, נרצח אותך. אל תעזרי לנזקקים. לא תעזרי לנזקקים לך. רבותיי, לא ניתן לנו, לא ניתן להם להוביל אותנו, לא ניתן להם לעבוד עלינו, זו הדרך! אדם אחד ברחוב שאל אותי, למה אתם כועסים על הפרשה של אריה דרעי? בית משפט רצה, תקבלו? אמרתי לו כך, תאר לעצמך שכל הממשלה היום, כל המשלוחות היו חרדים. קודם כל הקדמתי לו, סליחה, אתה זוכר את הפרשה של רבין זן, את הפרשה שלו עם הדולרים? אתה זוכר את הפרשה של פרס עם השעון? אבא אבן, אם אתה נעשה, לא זוכר, או משהו כזה. פרשת ההסתדרות, אתה זוכר?
מישהו מהם הגיע למשפט, לא, תלת רמת לא, שכל המפלגות שיש היום היו חרדים. חרדים כולם. מפלגת שעת היו חילונים. ארי ידעי חס וחלי החילוני. וארי ידעי מצליח, כמו שאומרים אותו היום, הכל זה, כמו כולם אומרים, מדעת למדינה. ולוקים דווקא את ארי ידעי החילוני למשפט, וכל מהלך המשפט, עוד אני מדבר על זה, כל מהלך המשפט, טוב, נעזור את עודן, ארי ידעי לוקים אותו למשפט, שתיים, כמו איזה גנסטר, איזה פושע מלחמה. דו, מרשיעים אותו הרשע נורא, אפילו מילה אחת טובה לא אומרים עליו, כולם מדינים אוהבים אותו, תראו. אף פעם, שימו לב, למה כולם אוהבים את אריה דרי, אתם יודעים למה? אני אגיד לכם מה לעשות. כל המלאכים שלו, אריה דרי מכבד כל אדם. אפילו את היריבים שלו מכבד אותם, אף פעם בכנסת. ראיתי אותו פעם בכנסת פגע במישהו? את היריבים שלו, את עוד דבר ואחרים, תמיד שומר עליהם, מגן עליהם, בדיונים בכנסת, מכבד כל אחד. אף פעם לא פגע בן אדם. כולם מכבד. איזה הוא מכבד? מכבד תוויות. אף אחד לא יכול לעשות אותו, קשה לגנות אותו, מי גרו אותו? אמרתי, אתה רואה אדם כזה שכולם יש אהבה אליו. פתאום, החילוני הזה, אריה דרי, בא בית המשפט, ותתתתתת. וסתרו לפרם, הרב הגאון יצחק רבין, אין משפט. אתם חרדים, הרב הגאון הצדיק, שמעון פרס, אין משפט. הרב הגאון, אבא אבן, אבא בלצה, לא יודע. אבא אבן, אבא אבן, אין משפט. והאדמו"רים הצדיקים, חברי ההסתדרות, קדושי העליון, עמדו נסתרים, אין משפט. החילוני הזה, אריה דרעי, משפט והורגים אותו תשע שנים. החילונים, שורפים את המדינה. ההורגים את החילונים, סוגרים פרישים, הורסים בתים. אמת או לא אמת, תגידו, זה שמוע. אמת או לא? קודם לגבי הפועל, רבי דתון, דותן, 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 תת אלוף, מיליארדים גנב. יום יומיים נגמר. רעש, פה, שימו לב, יותר מזה, אני רוצה לך משהו יותר מזה. פרץ והשעון, זה לא ספק, זה ודאי. אצלי שקל בטוח גנב, יותר גרוע ממיליון דולר ספק. שקל בטוח גנב, יותר גרוע ממיליון דולר ספק. פרץ בטוח, רבין בטוח. אני לא מדבר על נפטרים, אבל אין ברירה. ההתעדות, אחרים, שימו לב. אתם שומעים? שומעים או לא שומעים? שומעים? זה הרבה יותר גרוע מאריה דרעי ספק, ולא הספק. תארו לעצמכם, אני עכשיו, כשהייתי בישיבות, לא שמעתי חדשות, לא עניינתי חדשות. כל אדם בחוץ זה רדיו. עולה בחוץ חמש דקות, כל אני יודע. היום אין לי ברירה. היות שאני תעסק עם בעלי תשובה, ואז שואלים שאלות, אז אני מדי פעם, עיתון יום ליום, יתד, רואה מה. ועקבתי אחרי כל מהלך המשפט של אריה דרעי. כל מהלך המשפט, אני אגיד לכם את הצביעה. אם כל אחד פה היה עוקב מילה מילה, היה אומר, אריה דרעי, זכאי מוחלט, סנגוריה חזקה. הרבה, איך יסמע את ביות התביעה. ושימו לב, הרבה מסמכים. תקראו אותם, תקראו. והייתי מציע ליום ליום עכשיו, הייתי מציע להם, הייתי מציע לשעס. שהוציאו ספר, אולי אני גם אומר להם זאת. שהוציאו ספר בשם משפט דרעי. כל דברי הקטגוריה, כל דברי התביעה, כל דברי הסנגוריה. איך אמר ביבי נתניהו? כשאמרו בבקר המדינה על אהוד ברק, אמרו נקי. מה אמר ביבי? תעיינו ותשפטו. כך הוא אמר, אם אהוד ברק היה חרדי, הוא הלך עליו. חילוני, בסדר. לא צריך עוד כמה שמאלני. הכל בסדר. מהמשפט, לא מסרו אותם. תיקים חשובים שיכלו לעזור לסנגוריה. במהלך המשפט נעלמו באורח מסתורי. אורח מסתורי. איפה נעלמו? לא יודעים. מה קרה? רק התיקים שהולכים לטובת אריה דרעי נעלמים? וכל מה שנשענה הצביעה. ויותר מזה, שימו לב, השופט כאן יצר תקדים מסוכן. תקדים מסוכן. השופט הלך ולא קיבל עד אחד בסנגוריה. הם חרדים
יש מצווה של פדיון שבויים? או אז הם באים בשביל פדיון שבויים ומשקרים. ככה? שופט נכבד, גם לך יש כיפה על הראש, גם אתה מקיים מצוות, מחר אתה תיעד באיזה פרשה, אתה גם מלא תפילין, אתה שומע שבת, אי אפשר לקבל אותך. אתה בא בשביל שבויים? זה בומרנג. אתה לא מחוץ למחנה, אתה בתוך המחנה שלנו. זאת אומרת, כל מי שיש לו כיפה על הראש הוא פסול לעדות. אתם מקבלים את הדבר, תופסים את הדבר, אדם יש לו אישה ילדים, הולכים מהשערות, שהעדים האלה באו להוציא אותו משבט צוהר, מהשערות לקבור בעל אישה ילדים. שנתיים וחצי שמר על התחום השתיקה, כדי להכין עליק בי, השערות. על מה? וכל הצביע על מה נשענה בשוחד, על העד הזה שמולביץ'. ותראו מי שקורא שם, כל הבעלך קם בסתירות בסוף בדיבורים שלו. בכלל יש משפחים שהשמולביץ הזה יש לו בעיות נפשיות. משפחים, משפחים רפואיים. ואיפה הביאו אותו? הרסתם את שמולביץ'? ואיפה הביאו אותו? בית סוהר בשוויץ! אז בצערים לא רוצו לשחרר אותו. לוקחים עזיל, מביאים אותו לעיד. ויותר מזה, עד מדינה, שלכם ברור מהתורה זה פסול לגמרי. קודם כל, אמרתי, אמרו לי שמוצא שבת, הרבי לבד הזכיר זאת. הרי על פי שתיים עדים יקום דבר, מהתורה עד אחד לא מחייב. דבר שני, עד מדינה פסול מהתורה, למה? שימו לב, תראו את האבסורד שבדבר. הולכים, המדינה, איך היה קודם המשפט? מדינת ישראל נגד אריה דרעי. מה תובעים את אריה דרעי? לקח שוחד. מה המדינה עושה? נותנת שוחד. איפה שוחד? שמולי מצבור, קבל שוחד, משחררים אותך מכל דבר, תאי נגדו. לא שוחד? תגידו אתם! כל אדם בעולם, כל אדם בעולם שבא למשטרה, עומד על הראש שלו, תתכבד. תאי נגד שמעון, תגיד ככה וכך וכך. אתה משוחרר, עדיין מתן חומש לומר הלך, הכל יתן לך דבר שובר. הכל איתם אדם בעדו, הכל, ככה, מה תגידו, אני אומר, רק שחרר אותי. שוחד, אתם הולכים, נותנים שוחד לבן אדם, תגיד את פלוני. מדינת ישראל נותנת שוחד, לאחד שיש לו בת נפשיות, לבן תלה. בוא תעיד נגד אריה דרעי, וסתירות בדיבורים שלו, וסתירות. הכל עוד, נהגי המשפט, הרב עובדיה יוסף בכה. דמעות של ספר תורה. חושבים, אני דיברתי לפני שבועיים דרשה שלמה מה זה ביזיון תלמידי חכמים. כמה זה חמור. תראו, אך אין בחוץ לא בני אותם, אין גשם, אין גשם. עם ישראל זה עולם של שכל. צרות, אסונות, תאונות, בקות. קריאת שמה, שבו לכם פליסטי לבבכם, סרטים, וחרף אדוני בכם ועצרת השמיים ולא יהיה מטר ואדמה לא תהיה. זאת אומרת, בשמיים כועסים עלי, יש כעס על כלל ישראל עכשיו, יש כעס. סליחה, למה זה בא? שהרב עובדיה הוריד דמעות, שהרב עובדיה יצטרך לרתוח, לזעוק. כמה דיברתי על ביזיון תלמידי חכמים, היום התקשר אליי, יעקב, לחשמל, נמצא פה? יעקב, נמצא למטה? יעקב, אם אתה למטה, תעלה למעלה. התקשר אליי, אחד חשמלאי, חוב ז'בוטינסקי רמת גן, מול אוהדי, שיש קלאס 2000, עלו דברי התשובה. כאשר אליי היום, אומר כבוד הרב, הוא ברוך השם, בא פה כבר לדרשות, נאמרי חצי שנה. אשתו שומעת אותי ברדיו בערוץ 2000. ערוץ 2000. אשתו בעבודה, היא שמעה שדיברתי על לפני שבועיים על ביזיון תלמידי חכמים. היא עובדת שם בעבודה, יש פקיד אחד, יעקב, הנה הוא. אני רוצה, רק תאשר מה אני אומר.
אני מספר את זה על ידו. אולי יכנס יצרה, יגיד משהו בדויק. אני מאוד זר בדיבור שלי. אני חס וחלילה פעם להגיד בהדרשת דמילה. ואני אבוא הביתה ורגיש, לא היה מדויק בחוץ, אני בלילה לא רגוע. ככה אני. לא רגוע. ודרשה באה להתעכן את זה, אומר משהו, אני לא יכול. קשרת אליי? קשרת אליי. אשתו עובדת, איפה עובדת? חברת השכרה. פקיד אחד שם בעבודה, התחיל לקלל את הרב עובדיה יוסף. לקלל, תפסיק, אני יוצאת, תפסיק, אני יוצאת. אז הוא אתם, מה קרה לכם, השתגעתם? למחרת? למחרת. אשתו נכנסת לאמבטיה, לא יוצאת. לא יוצאת. רבע שעה לא יוצאת, חצי שעה לא יוצאת. כשהוא מדופה בדלת, פורץ לדלת, אשתו בקומה. הרופאים אמרו, אולי יום יומיים תראה. אולי יום יומיים. הוא שואל אותי בטלפון, מה לעשות? היה לי מקרה כזה עם מישהו, שדבר על הרב עובדיה יוסף, קשות, הבן שלו עלה על איזה מסען של גרפים, נפל על הראש, היה מצב קשה בית חולים, אמרתי לו, תרוץ, הוא גר בירושלים, תרוץ הרב עובדיה יבקש סליחה. אחרי שהוא ביקש סליחה, המרצים הרופאים אמרו שמצב שלו גר, נתנו אחד למיליון. המצב השתפר, והיה ברוך השם בריא בתמות תורה. אמרתי לו, לרוץ לרב עובדיה יוסף לבקש סליחה. אחר כך, שלא תעזרו. אם אין סליחה, שום תפילה לא תעזור, שום תיקון לא יעזור. כך, אלא מה? תגידו מה, כל אלה שברדיו, בטלוויזיה, מה קורה איתם? תראה לכם, רשעים גדולים במיוחד, קדוש ברוך הוא לא מרגיש אותם מיד. הוא נתן להם את, את כל המיץ של איזה צדקה או משהו שעשו בעולם. נתן להם להרגיש למעלה למעלה, מרים אותם, מרים אותם, מרים אותם, מרים אותם. הרבה שאלו אותי, מה יהיה? מה ידעי? מה יעשו איתכם? אמרתי לו, אמר לי, חינס, מי הפורים? זה מה שיהיה. כן, בוא, חינס, מסו לי מזיפורים. מחר הגזר דין של אריה דרעי. ואני פוחד, ועל בי שאני טוען, שמחר לא נהיה עמומים יותר מאחרת הדין. שיהיו את המקסימום לעובד ציבור, וצריכים להבין, וצריכים לבן שמובירהו, את המקסימום. אבל... כמו שכולם אומרים, כמו שדיברתי עד עכשיו, ספר התורה נמצא על סף של הנאשמים. לא אריה דרעי. הייתי אומר לכם עוד משהו, שהייתי בלשכה של אריה דרעי לפני שנה, ושאלתי אותו מה הוא אמר על המשפט. אני לא יודע אם אני יכול להגיד זה היום, אני לא יכול להגיד זה היום. לא יודע, אבל שבוע הבא אני אגיד את זה. הייתם שומעים, והייתם נבלים. שומעים? שאלתי לך מה דעתו. רבותיי, צריכים לדעת, גם אלה ששומעים אותי ברדיו, בתקשורת, והם שונאים לאריה דרעי. שונאים לאריה דרעי. מדינת ישראל, אני אומר לאנשים ששומעים אותי, בערוצי הקודש, בלוויינים. וגם אם יש מי ששונא לאריה דרעי, אני מציע לו שלא ישמח ולא יקלל בלפול אויבך אל ישמח. כי אלוקים יבקש את נרדף. שימו לב, צדיק רודף רשע. רודף רשע. הקדוש ברוך הוא עם הרשע. אלוקים יבקש את נרדף. הנרדף רשע והרודף צדיק, אלוקים יבקש את נרדף. כל אלה ששמחים הם יפלו בבוא. כך זה דרך. תבוא תגיד לי אחד חילוני, עשר בעצה עשו מרוגלה. קיבל את שלו, אני רגוע, לא יקלל אותו, אולי למה זה יגלות אותו? אני אומר עוד הפעם, הלוואי, ואני אצא להם, שס, יוציאו את כל המהלך המשפט, סנגוריה והתביעה בספר, כל הדברים, יראה המשפט, כולם יקראו, ויקראו כתב ההגנה שכתבו, כתב השופט, הסנגור, הורדים נבות אל צור, סנגור של אריה דרעי, אחרי המשפט מה הוא אמר? אף פעם לא שבאתם שופט ככה יגיד, סליחה, עורך דין אחרי משפט. אני מזועזע, אני מופתע, ואני לא מקבל את הכרעת הדין.
שופטים לא הלך, טוב, מה נעשה? מוריד את הראש. זאת אומרת, הוא ידע מה קורה, הוא עבר כל התהליך, בחלום הכי שחור הוא לא חשב כזה משפט. הוא חשב אולי על תנאי, אולי בכלל גם, מי שאומר, 100% זכאי, אבל אם צריך משהו, אם צריך לחפש משהו, אולי על תנאי. כזה. הוא אמר, מה שאמר ביבי, ירה משפוט, צריך להוציא ספר, אולי קראו לספר ירה משפוט. שיקחו את כל המשפט, כל הדיבה תביעה, כל הדיבה סנגוריה, כתב ההגנה בסוף. וכולם, אני בטוח, המסונים של דרי יאהבו את אריה דרי. עכשיו רבותיי, רוצה לדבר לכם דבר, אסור לשבת בשקט. אנחנו עכשיו נמצאים בזמן מלחמה. מלחמה לא פשוטה. מלחמה שבאה לשעת המבחן מי אוהב את הקדוש ברוך הוא באמת, מי אוהב את התורה הקדושה באמת. זמן מבחן לכלל ישראל. תגידו, אהרן מדבר פוליטיקה, אני לא מדבר פוליטיקה. סבל לי פה ברור, פה מהקהל שחזר בתשובה. הלכתי לאסוף כסף לקברת יביסחה. האנשים נתנו. אבל נתקלתי בכל מיני דברים, אחד מהם... אדם אמר לו, אתה... אמר לו, זה מה שהאריתריאים מלמד אתכם? שמעתם? לאסוף כסף לפרעות נזקקות. זה מה שהאריתריאים מלמד אתכם? שימו לב. מה פה של הפוליטיקה? עכשיו... יש מלחמה בין הקדושה לחוקר, בין הקודש לחול. בין התומעה לתארה. בין הסיטרה אחר לתורה הקדושה. כולם, אם זה מהמרכז, רואים עם מילה וחבריו, אם זה ברק מהשמאל, אם זה מרץ ואם זה שינוי. לסגור ישיבות, לעקור תורה מישראל, לעצות החרדים. זאת אומרת, רוצים לשרוף את התורה הקדושה. רוצים לעקור את תורה מישראל. עכשיו שעת המבחן של כל אחד מאיתנו, כל יהודי, האם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא או לא אוהב את הקדוש ברוך הוא? אסור לנו לעשות חשבון אישי, מה יהיה מי יהיה. חזקיה המלך בא אליו ישעיה הנביא ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. תמות בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. למה? מה עשיתי? למה התחתנת? אומר לו, אבל ראיתי ברוח הקודש יוצאים בימיני בנים רשעים. אומר לו, בעד הקו שדרחמן עליו הלך. חשבונות של בורא עולם, לך אסור לעשות. מה שאתה מצווה, אתה צריך לעשות. אל תעשה חשבונות, מה יהיה? אף אחד, מי שמנהל את עם ישראל, מי שאומר אלו, זה לא ביבי, לא פרס, לא אף אחד. הנה לא ינום ולא ישן, שאומר ישראל. לנו חשבונות אסור לעשות. זה לדעת, פה מחפשים... לא אריה דרי לא אבחד, מחפשים לזכור את תלמוד התורה. מחפשים לעקור תורה. דיברתי בטלפון אתמול, לברכת אילוני. אומר לי בטלפון, איך אתה רוצה שאני אצביע שס? שברור, צריכים להצביע, אמרתי לו, שס, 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 משהו אחר. ואריה דרי וכל שס חבורת גנבים. אמרתי לו, מקבל מה שאמרת. לא בא לתקח איתך. תראה לעצמך. יש קבוצה של אנשים רוצים לסרוף ספר תורה, יש קבוצה של שודדים עבריינים, נמלטים, שיכולים לעצור אותם, להציל את הספר תורה. אתה תגיד, אלה עבריינים, אני לא אעזור להם? אמרתי לנו, אתה צודק, נצביע שס. רבותיי! אדם יבוא ליום כיפור. הצבעת למפלגה חילונית. בשמיים יצפו אותו. כל מה שעקרו אותו, טרפות, הפלות, חילולי שבת, על הכל הוא יתבע על התטיית. אתה מצביע לתנוע של תורה. בונית בשביל, תלמודי תורה, פלא תשובה. אתה בא לכיפור, ים! ים של מצוות! אבותיי, כל אחד מכאן, כל אחד ששומע אותי ברדיו בלוויינים, צריך להיות לפיד אש, כל אחד להיות פעיל. מהיום כבר הלכה מחברת, ישיבות, כל מי שאתה מכיר, תעשה, תסביר, צריך לדעת פה, זה עניין של
לא חוכמה לבוא שמחת תורה, לרקוד עם התורה לנשק אותה, ועכשיו לדרוך עליה. עכשיו זה הזמן להוכיח, ואני בטוח. רבותיי, עכשיו זה הזמן שלנו להוכיח, להראות לבורא עולם, להראות לתורה שאנחנו אוהבים אותה, והולכים את הרבה שבמים. רבותיי, שימו לב למילים שאני אומר לכם, ואנחנו כולנו יחד, בליכוד, ובמערך חזק, ובמרץ גדול, נצביע שם ונביא לשינוי הגדול בעזרת השם. אנחנו כולנו יחד, בליכוד גדול ובמערך חזק, ובמרץ נפלא ועצום, נצביע ש"ס ונביא לשינוי, שירומד התורה בישראל, מדיר השמיים בישראל. רבנו יעקב אבוחצירא אומר, שימו לב, מי זה רבי יעקב אבוחצירא? איש אלוקים, שמעתם פה סיפורים נוראים עליו בהילולות שלו. אומר רבנו יעקב אבוחצירא, אדם שמסור לתורה הקדושה, מוסר עצמו עליה, מוסר נשמתו עליה, כשהוא נמצא בצרה, הוא לא צריך להתפלל. התורה בעצמה, אולי שבקשה גם כיסא כבוד, מתפללת עליו לפני שהוא יבקש. בחירות של הדעת. מי שרץ לעזור לתורה, תורה בסכנה. מערכתי פה, עושה לי פה, אומרת לי כאן, תורה קדושה, אני הולך לעזור לה. אני מבטיח, בטוח. זה רבי יעקב אבוחצירא אומר. מי שמצביע ש"ס, לא יהיה בצרה. גם אם יהיה בצרה, תורה תתפלל עליו למעלה, לפני שהוא יתפלל למטה. אהוד ברק, רוני מילו, וכל החבר'ה, אז סובבים אותם כל החסידים שלהם. תשמעו, לא היה אדם בכל ההיסטוריה מאז מעמד הר סיני, שעמד נגד התורה הקדושה והצליח. לא היה ולא יהיה. אין עצה ואין תמונה נגד השם, נגד בעולם יוצא להילחם. גם רבי יצחק לעצור. כמה פעמים רציתי לו שלא גידלנו להיות לפיד. מה זה? יהי רצון, רבותיי, אותה פעם רוצה להודיע, בעזרת השם יתברך, שבוע הבא, היות בחגים הקרובים אלינו, ערב פסח, בשביעי של פסח עלי בימי רביעי, הדרשות בשבועיים הקרובים יהיו ביום שני. יום שני הקרוב, הדרשה תתקיים כאן בשעה הקבועה, בזמן שאנחנו נלך כל המהלך של הסדר, כי אני גם כן צד רשע איזה חצי שעה. ואחר כך כל התהליך של הסדר, הורים, העושים, אדם יבוא יראה, מה זה לסדר אמיתי? הוא יראה מה מרגיש בליל הסדר, סיפורים, מעשיות, עניינים. כל המועד פסח יהיה ביום שני, יהיה כבר שעון קיץ, יהיה בדרשה, בשעה הקבועה, גם בשביל שעון קיץ, בעשר וחצי. אז לא לשלוח. יש לוויין, מודיעים לי פה ביישוב אפרים שבשומרון, הלוויין נמצא בתוך בית כנסת שביישוב. יש עוד כתובות שרציתי להביא אותן, בעזרת השם אנחנו נודיע פעם הבאה. יהי רצון שבת בכי יעזור. מישהו אמר לי מפלגות, בלשון פילוג, בעולם יעזור, שיתנו את המפלגות, כולנו איש אחד, בלב אחד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, יברא עולם, יהי רצון. שיתברך גלה גאולת עולם, רבותיי, שיברו לכולם, אנחנו נמצאים ממש ברגעים האחרונים, לא נשאר הרבה. צריך להתחזק, שמירת שבת, תפילין, זה מצוות, למה נמצאים ברגעים האחרונים לפני הגאולה? ורצו מן השמיים יעזרו לנו,
ניסן יגאל לו ניסן עתידי גאל שתהיה בירה לגולה שמעבירה מתעמידה שמירה בימין המרן. לקהל הרחב, אנו שמחים להודיע שברשותנו ארבעה מוסדות הכוללים כ-400 תלמידים, ישיבה לבעלי תשובה, כולל אברכים, תלמוד תורה וסניף לבעלי תשובה. המעוניינים לתרום למוסדותינו או להפצת קלטות, דרך בנק מזרחי, סניף 430, מספר חשבון 244-382, או בהוראת קבע דרך טלפון 570-1212. כל החותם על הוראת קבע יקבל כמי המפתח הפרנסה, מצופה זהב טהור, עם 10 שמות קדושים המסוגלים לפרנסה, שמירה והצלחה. תבוא עליכם ברכה ותתקיים מצוות.